איזה פינה יש לי פה? אל תשכחי שמאז שצבי אלינו, כל מיני דברים פרוזאים אני צריכה לפתור. אני יודעת פה משהו מתקלקל, פה משהו צריך לתקן, פה משהו ככה. והבוקר עובר. אם יש חזרות אז בכלל, אז הכל הולך, צ'יק צ'יק צ'יק, צריך להגיע בזמן לחזרה, וצריך להתאפש, ויש... אם יש, אם אין חזרה, יש התאבלות, יש איזה פגישה, יש איזה רעיון, יש איזה צילום. תשמעי, העיתון הזה אפשר להשתגע. איפה יש כמה בשורות טובות? מה זה הדבר הזה? אפשר להשתגע, מה זה? הטקס הזה עם האיפור נגמר, כמו שהיא אומרת, עם בן. ועכשיו בשלב השני אני הולכת להתלבש, ואני מבקש סליחה, אבל אני צריכה לשים את הציצים וגם את הטוסיק. אנחנו מאוד השתדלנו להיכנס ולקרוא עברית. וזה נשאר כמנהג ופחות. להגיד לך את האמת שעיתון רומני אני קוראת במהירות. אבל אתה זוכר איך שאנחנו טיפסנו למעלה שמה ועשית לי את התמונות הנהדרות האלה של קטיש, והיינו בפארק, והיינו איפה, ואחר כך עם הקוראז'. כל עם הקוראז'. אני לא קופצת לתוך ה... מיד לתוך המחזה, זאת אומרת, לתוך התפקיד. אני אוהבת לשבת עם הבמאי, אני אוהבת שמנתקים מאלף עטף. לומדים את החומר קודם, לומדים ואחר כך מתחילים לפרק, כמו שאומרים, מי אני, מי אני, מה אני בתוך המחזה, מי אלה, מה אני כלפיהם, מה הם כלפיי, איזה יחסים יש לנו, מי אני, מה אני, ולאט לאט. ואז במשך העבודה, על ידי זה שאתה מכיר יותר ויותר את הטיפוס שאתה משחק אותו, גם הטקסט בא, זאת אומרת כאילו ובאופן טבעי יוצא ממך הטקסט הזה, וזה מה שצריך, זו צריכה להיות התוצאה הסופית, שכאילו אתה לא יכול להגיד משהו אחר, אלא רק מה שכתוב.